אתם שומעים אותי? כן? אוקיי, יופי. שמי דוקטור פטריסיה שוברץ, אני מנהלת המקצועית של החוג לבריאות סביבתי ותעסוקתי. ונמצאים איתי גם דוקטור אורן זק, שהוא בוגר שלנו, וגם המזכירה שלנו רונית שפיגל, שהם שני המשאבים הטובים ביותר שיש לנו, גם הבוגרים וגם רונית שמלווה אותנו כבר הרבה שנים. אז כמו שכתוב פה, permanently under construction, והכוונה היא שהחוג שלנו הוא מנסה כל הזמן קצת להשתנות, קצת לקבל את המשאבים של הסטודנטים, ולפי זה להתאים את עצמנו לצרכים המיידיים והחדשים שכל הזמן מלווים אותנו בתחומים של הבריאות הסביבתי והתעסוקתי. החוג לבריאות סביבתית ותעסוקתית הוקם במטרה לתת מענה לשאלות מחקריות הנובעות מאינטראקציה שבין סביבה, תעסוקה ואדם. החוג קיים 25 שנה, יש לנו כ-300 מוסמכים. המוסמכים שלנו הם משולבים בכל קשת העיסוקים, כמו בבריאות, הגאות, הבטיחות ורווחת העובד. בוגרי התוכנית שלנו הם מאיישים עמדות מפתח במשרדי הממשלה, צה"ל, המוסד לבטיחות וגאות, קופות החולים, בתי חולים ומרפאות ושירותי בריאות תעסוקתית בתחום הציבורי והפרטי. ולתוכנית שלנו יש, כמו שגם לתוכניות של ה-MPH, יש אופי אינטרדיסציפלינרי. לתוכנית שלושה מסלולים. מסלול אחד הוא של רופאים, שמיועד לרופאים, והלימודים הם חלק חובה מההתמחות ברפואה תעסוקתית וסביבתית. מסלול השני הוא מסלול הגאות. הוא נועד להכרת הגישה הגאותית, לאיתור סיכונים בריאותיים ומוקדי חשיפה במקומות העבודה, להערכת החשיפה התעסוקתית ולהכרת שיטות בדיקה של הסביבה התעסוקתית, וללימוד גישות ושיטות לבקרת גורמי סיכון בסביבה התעסוקתית. במסלול ההתנהגות, שזה המסלול השלישי, הוא נועד להקניית ידע אודות הקשר בין עבודה, התנהגות ובריאות, להקניית מיומנויות יישומיות בקידום בריאות ובפעילות מונעת בסביבת העבודה, ולהתערבות ברמת הארגון לקידום רווחתם הפיזית והנפשית של העובדים. וכמו שהזכירו גם קודם את הנושא של ארגונומיה, שזה הנדסת אנוש, הוא גם כדי להתאים את העבודה לאדם. למה זה חשוב? אז תוכנית כללית נושאי בטיחות, גאות ובריאות חשובה לכל סוג של עבודה. הוא מקטין סיכונים במקום עבודת האחיות, הפיזיותרפיסטים ומרפאים בעיסוק. ואנחנו מדברים על מחלות זיהומיות, על תרופות ציטוטוקציות, על אלימות מצד חולים ומשפחות, קרינה מייננת ובלתי מייננת. וכל בוגר התוכנית הופך בעצם בסופו של דבר לנאמן וממונה בטיחות. החיסכון הכלכלי בשמירה על בטיחות ובגאות במקום העבודה הוא משמעותי בגלל צמצום תאונות עבודה, ירידה במחלות מקצוע, ירידה בהיעדרות מהעבודה ועלייה בשביעות רצון העובדים. האיכות של התוכנית היא עונה לצרכים בבריאות סביבתית ותעסוקתית המעסיקים את החברה והכלכלה המודרנית, מהווה משאב והשראה לקובעי מדיניות, עונה לשאלות חשובות בנושאים תעסוקתיים וסביבתיים בדרך מחקרית, ונותן כלים להבנת ההשפעות הבריאותיות של חשיפות סביבתיות. ובנוסף, אנחנו מקווים שהכלים שתרכשו אצלנו בחוג לבריאות סביבתית ותעסוקתית, הם יהוו חיזוק לכישוריכם להשפיע יחדיו ולהוות כוח מוביל בעשייה ובמחקר לקידום בריאותו של האדם בסביבה בטוחה ונקייה.
ותחום בריאות הסביבה והתעסוקה דורש מהמרצה וגם מהסטודנטים, בנוסף לדרישות הבסיסיות, גם מחויבות חברתית ואתית לשיפור סביבת האדם, לשמירה וקידום בריאותו. אנו מקווים ששנה זו, אם אתם תצטרפו אלינו, זו תיתן לכולנו את הכלים המתאימים למידה באותה מחויבות ערכית. והעולם הוא ירוק בעיני המסתכל. אם אנחנו חושבים שהעולם צריך להיות ירוק, אז גם נירתם ונעשה את המקסימום כדי שהוא באמת יהיה ירוק. ותודה על הקשבה. יש לכם שאלות? כן. משלושת המסלולים, אז כמובן שהרופאים לא, אבל מסלול, יש את המסלול גאות וגם ההתנהגות. באופן טבעי, הייתי אומרת שלמסלול התנהגות הכי מתאים לאחות, אבל אנחנו ראינו במשך שנים שהרבה מאוד אחיות דווקא מאוד התלהבו מהתחום של הגאות. והם הצטרפו לגאותנים, וזה נתן להם הרבה מאוד כלים, גם זה עזר להם לעבודה שלהם, וגם כאלה שרצו בעצם לעשות איזושהי פאוזה או הפסקה ולהיות אחות ולהצטרף לתחום חדש. כן, שני המסלולים פתוחים לאחיות, כן. כן, בבקשה. יומיים בימי שני בערב וביום שלישי כל היום. זה יום וחצי. במשך שנתיים, נכון. אז גאות יותר מתמקד בנושאים של חשיפה במקום העבודה והניטור של אותם חשיפות. אבל בהתנהגות זה יותר מתייחס לנושאים התנהגותיים שקשורים לעבודה. לא, כמו לחצים בעבודה, מה? אז תעסוקה, יש לנו הרבה מאוד מהסטודנטים שלנו, הם כבר באים מאיזשהו עיסוק. כן, ואז הם יכולים להצטרף או למקום שקיים, שהם כבר עובדים שם, או במקומות חדשים, וזה בכל, זה במכוני מחקר, יש כאלה שאפילו הצטרפו יותר מאוחר לצבא בתחום של הבריאות התעסוקתית, ואולי דוקטור אורן זק יוכל לתת לך קצת יותר מידע בנושא, בתי חולים, ואם זה בחלק של גרותנים, אז מפעלים, מקומות גדולים של תעסוקה. זה כבר מפותח הנושא בחלק מבתי חולים, הנושא הגרותני, כן, בהחלט. יש שני מסלולים, עם תזה ובלי תזה. כן. אז הצטרפו אלינו מכל מיני תחומים, זה מפיזיותרפיה, והתחום של ההתנהגות, פיזיותרפיה, משפטנים, ריפוי בעיסוק, סיעוד. אז הם השתלבו, אם הם רצו נגיד בבית חולים שלהם, אז יותר התייעצו איתם בנושאים שקשורים להתנהגות. אבל גם הם הצטרפו למפעלים, למחלקות של כוח אדם, גם כדי לשפר נושאים כמו הנדסת אנוש, שזה ארגונומיה, וגם תחומים אחרים שמלווים את העובד, כי נגיד אחת הסיבות להיעדרות לדוגמה מהעבודה זה לחץ בעבודה. זה מדובר על מיליארדים בארצות הברית של היעדרות בגלל הסיבה הזאת. וכיום במקומות עבודה שמבינים שיש צורך לטפח את העובד, גם מתחשבים בנושא הזה של אותם מלחצים שבהם הוא נתון האדם העובד, ולקדם
לקדם את הנושא כדי שיהיו פחות לחצים. אבל יש עוד נושאים שכיום מטריד הרבה מקומות עבודה, כמו אלימות, ואז גם מתייעצים עם הבוגרים שלנו בנושא הזה גם. יש עוד שאלות? כן. כמה שעות זה קורסי בחירה וקורסי חובה? כן, הרוב זה קורסי חובה. מי שעושה את המסלול, בעצם המסלול עם תזה, הוא צריך לעשות 31 יחידות, ומי שעושה את המסלול ללא תזה, 48. אז חובה? לא. כולל הבחירה. במסלול עם תזה אז יש רק קורס אחד בחירה, ובמסלול השני יש כבר ארבע. מה? לא, התואר הוא בבריאות, מאסטר בבריאות תעסוקתי. כשכיום הרבה יותר נכנס הנושא הסביבתי, והוא משתלב יותר לעומק, בגלל, גם, שוב, בגלל צרכים שמשתנים. וגם הצרכים התעסוקתיים משתנים, ואנחנו הולכים גם עם הזרם הזה של השינוי. יש עוד שאלות? כן. כן, בכל המסלולים, בסופו של דבר. זה אומר שהוא משאב בכל מקום עבודה לנושא בטיחות וגהות. למרות שאנחנו מאמינים שכל אדם שעובד, הוא בסופו של דבר חייב להיות נאמן בטיחות וגהות. אבל פה את יוצאת עם הכשרה מתאימה לזה.